שלום לכולם, טוב שאתם כאן. ב5 דקות הקרובות נעשה תרגול מיינדפולנס, שיעזור לנו להתקרקע לכאן ועכשיו, להווה, ואולי אפילו יאפשר לנו להצליח להתבונן ברגשות קשים. אז בואו ניכנס למנח, ככה נשב בצורה מאפשרת עם גב זקוף, רגליים על הקרקע או במזרחית משולבות. אפשר לעצום עיניים, אפשר לבעוט בנקודה מסוימת. ובואו ניקח נשימה עמוקה ואיטית. נכניס אוויר באיטיות לריאות, ונשחרר את האוויר לאט לאט. נשים לב שהנשיפה ארוכה יותר מהשאיפה. ניקח עוד 2-3 נשימות. ונרגיש איך הקרקע מתחת לרגליים מספקת לנו יציבות. נרגיש איך הנשימה מתפשטת בגוף ועוזרת לנו להתקרקע ברגע הזה, בחדר בו אתם יושבים. ולאט לאט נחזור לנשימה הטבעית. ננסה לשים לב אם יש בגוף תחושות לא נוחות. אולי מתח בכתפיים, כבדות בבטן, או דופק מואץ. נשים לב מבלי לשנות. פשוט נשאר עם התחושות. ננסה לחשוב עליהם כמו גלים בים, הבאים והולכים. נוכל להיעזר בנשימה שלנו, ונזכיר לעצמנו שאנחנו יכולים להיות שם עם התחושות האלה. כעת נשים לב למחשבות שעולות. אולי דברים שאני רוצה לעשות, אולי דברים שקרו קודם, לפני התרגול, דאגות, זיכרונות, אולי תחושות אשמה, כל מה שעולה לתודעה שלנו. נזכיר לעצמנו שאין לנו שליטה על הדברים שעולים לתודעה שלנו. אך יש לנו מה לעשות ברגע שהם עולים. ננסה לדמיין את כל המחשבות האלה כמו עננים, באים והולכים, מבלי להשאיר סימן. נשים לב שהם רק מחשבות, וננסה לתייג. זאת מחשבת דאגה, זאת מחשבה מהעבר. ונחזיר את עצמנו להווה, לנשימה. אם אני מרגיש לרגע שאני מתנתק, אני יכול לגעת
בחפץ, להרגיש את כפות הרגליים על הרצפה. ולקראת הסיום, אני מזמינה אותנו לחמלה עצמית, לחשוב על עצמנו בעדינות וברכות, כאילו אנחנו רואים חבר טוב שעובר רגע או יום קשה. נדמיין מה נגיד לאותו חבר, אולי בכלל נחבק אותו, נשעה איתו בתוך הרגע הזה, ועם כל נשימה נכניס עוד ועוד אהבה וחמלה, בידיעה שגם ברגע הזה אנחנו מטפלים בעצמנו, ונוכל בכל רגע נתון להתחבר למה שעושה לנו טוב ונעים, ונוכל לשהות ברגעים פחות נעימים. קח נשימה אחרונה עמוקה, נשיפה איטית, ולאט לאט כשמתאים אפשר לפקוח את העיניים ברכות, להודות לעצמנו. תודה לכולם.